טובים. אנחנו נרענן רגע את המטרה, היא לא השתנתה. חופש כלכלי. לשם אנחנו רוצים להביא אותו. עכשיו בואו נראה כמה דברים. הסדנה הראשונה, המטרה שלה הייתה באמת שתבינו מה זה בכלל רווחיות, מאיפה זה מגיע, מה אתם צריכים לעשות כדי להגביר אותה. המטרה שלי היום היא להפוך אתכם למיליונרים. והדרך שבה, אני חשבתי הרבה זמן איך לעשות את זה, והדרך שבה בחרתי לעשות את זה היא פשוט לספר לכם על מחקר שעשיתי לפני כמה שנים. אני עזבתי את ישראל לשנתיים, נכנסתי לארצות הברית. השקעתי את כל הזמן שלי במחקר ובפגישות עם האנשים הכי עשירים שהצלחתי להשיג. הכי גבוה שהגעתי זה 5.4 מיליארד דולר, אדם ששווה 5.4 מיליארד דולר, דווקא ישראלי לשעבר, של 8,000. והכי עני שהשגתי, הוא לא רצה לספר לי, זה כמה מאות מיליונים, אבל מול העיניים שלי הוא טעם $1,000,000, ואחרי זה עוד $1,000,000 לצדקה ככה בשביל הכיף. חקרתי עשרות אנשים. הסיבה שהם הסכימו בכלל שאני אחקור אותם וסיפרו לי את הסודות שלהם, אני אגלה אותה בהמשך. אבל רציתי להתחיל בדווקא מספר דברים שאני ראיתי בעיניים שלי, ושוב, זה לא ספרים, זה לא תיאוריות, זה מה שאני ראיתי ומה שאני ראיתי שעובד. נמאס לי לקרוא תיאוריות, נמאס לי ללמוד 2 תארים באוניברסיטה, ואז לגלות שזה לא עובד. ראיתי בסרט הזה, ואני אתחיל דווקא במספר דברים לא יודע למה מסתובבים באוויר על אנשים שהם מיליונרים ושהם לא נכונים. מספר 1, הם קמצנים. לפעמים אנחנו רואים מישהו שהוא גם עשיר וגם קמצן, ומניחים שהוא עשיר בגלל שהוא קמצן. זה לא בהכרח נכון. יתרה מכך, זה אפילו לא קרוב ללהיות נכון. האנשים הבאמת עשירים שאני מכיר יכולים לשרוף ולתרום מיליוני דולרים על שטויות. אבל יש דבר אחד שהם כן מקפידים עליו, וזה חוק שלמדנו אותו בסדנה הקודמת. בעסק אין דבר כזה הוצאות. זוכרים? בדיוק. בעסק יש רק השקעות. ולכן כשהם מסתכלים על כסף, הם לא מסתכלים עליו אם זה $1,000,000 או $2,000,000 או $0.50 או 20 שקל. הם מסתכלים כמה זה יניב לי. ולכן לפעמים כשאתם באים למכור להם משהו ולא מצליחים לשכנע אותם, למה כדאי להם לשלם לכם $50,000 או כמה שאתם רוצים מהם, זה בעיה שלכם, זה לא אומר שהם קמצנים, פשוט לא צריך לשכנע אותם למה ההשקעה הזאת שווה להם, ולא תמיד ההשקעה היא במונחים של כסף. אנשים שתורמים לצדקה, וכל האנשים העשירים שאני מכיר תורמים הרבה מאוד כסף לצדקה, זה עושה להם טוב לנשמה. זה עדיין השקעה, כי אחרי זה הם באים, יש להם חשק לעבוד, והם אומרים, וואלה, אני עושה כסף לא רק בשביל לבנות לי וילה, או לבנות לי יחטה, אלא אני גם עוזר לאנשים. הדבר השני, השמועה השנייה שאני שומע לעתים קרובות לאנשים שהם עשירים, שהם מתנסקים. מה, זה בן אדם, חושב את עצמו, תראה, מה הוא, מי הוא. אולי, כמו הצברים, יש להם טיפה קליפה, שצריך לדעת לחדור. אבל בפנים רוב האנשים האלה, אז רוב כל האנשים שאני פגשתי, יש להם תכונה של בדיוק ההפך. אני אספר לכם סיפור מצחיק. ישבתי לפני, זה כבר היה לפני הרבה זמן, לא מעט שנים, בפגישה עם לקוח שנורא רצינו להתחיל לעבוד איתו, זו החברה מאוד רצינית, ואותו מולטי מיליונר ששווה היום 5.4 מיליארד, אז זה קצת פחות, היה בדיוק בארץ, ואנחנו חברים טובים. ואמרתי לו, מאיר, בוא תשב איתי בפגישה, זו פגישת מחירה לכל דבר, ותעזור לי. מה הוא עונה לי? זה לא מעניין. הוא אומר לי, אני אעזור לך? אני בא ללמוד. אני נפלתי. הוא אומר לי, תקשיב, זה נכון שאני מצליח וזה, אבל אני לא כמוך נותן ייעוץ לאלפי עסקים בשנה. אז אני מבין בעסק שלי, אני יודע איך למכור, במקרה שלו, הוא מתעסק בכל התחום של הדלק, לא דלק עצמו, אלא הגזרים שקשורים לדלק. אני יודע איך למכור את זה מצוין, אני לא יודע איך נותנים ייעוץ עסקי, אתה תביא לעסק, אני לא יודע לשפר אותו. אני יכול ללמוד את זה, אני אשמח לבוא וללמוד,
והוא באמת בא, והוא ישב והוא שתה כל הפגישה, זה היה מדהים. אז זה לגבי מתנסים. 3, חייבים לדפוק את כולם כדי להצליח. איך אני אוהב את השטות הזאת? קורקח לאסקימוסים. יש מספיק מוצרים טובים. אין שום סיבה להקשות על עצמך בכוונה. היום בעולם, המוצרים זה לא הבעיה. אנשים באים אומרים לי, איזה מוצר אני יכול לבוא איתו שאני אצליח? אין היום שום תחום שאין בו מוניטציה. מה הם לא? תכף אנחנו נדבר מה הם כן. 4 הם לא סומכים על אף אחד, אותו דבר. זה הולך לשני הכיוונים. מי שלא סומך על אף אחד, הוא בדרך כלל זה שתופק אנשים, וזה לא השיטה ולא הדרך. אנחנו דיברנו על זה הרבה מאוד, גם בסדנאות הקודמות, ואני לא רוצה להטיף על זה עוד, זה די ברור. מספיק קשה לעבוד בצורה הגונה, לא צריך גם להוסיף על זה. ו5 אני הכי אוהב, יש להם מזל. זה אני הכי אוהב, אנשים באים אומרים, טוב, נו, היה לו מזל. עכשיו, אני התייחסתי לנקודה הזאת של מזל גם בסדנה קודמת, ואני רוצה להדגיש אותה שוב. משרד התעשייה המסחר, לא אנחנו, עכשיו ישראל, אז לא ארצות הברית, בארצות הברית המצב לא הרבה יותר טוב אגב, באחוזים בודדים קצת יותר טוב, בדקתי את הנושא גם שם. מדינת ישראל, איזה מחקר של משרד התעשייה המסחר לפני כמה שנים, זה לא השתנה מאז, 30% מהעסקים שורדים. אז לכאורה יש לכם, אם אתם בונים על המזל, יש לכם אחוז של 30 מול 70 להצליח, נכון? לא נכון. כי כתוב ש30% שורדים, לא כתוב 30% משיגים. מה אנחנו רוצים להשיג? אנחנו רוצים רק לשרוד? אז כתבנו מה אנחנו רוצים, אנחנו רוצים גם 1, גם 2 וגם 3. מתוך הניסיון של המכון לאבחון עסקי במשך 17 שנה כבר, שבדקנו, אני חושב שקרוב ל-15,000 עסקים, אני יכול להגיד לכם שמתוך ה-30% ששורדים, אולי 20%, ואני קצת מגזים, זה פחות. אבל יאללה, נהיה לארג'ים, מתקרבים למה שרשום כאן. כמה זה סך הכל מתוך ה-100%? 6%. זאת אומרת, אם אתם בונים על המזל, הסיכוי שלכם להיכשל הוא 94%. אז אני לא ממליץ, והאמת היא שמניסיון שלי שראיתי את האנשים הללו, זה לא היה המזל. התכונה העיקרית אצל האנשים הללו היא המשותפת לכולם, ללא יוצא מהכלל. ונכון, כל אחד יש לו נקודות חוזקה מסוימות, חלק יודעים למכור טוב, חלק יודעים לשכנע, חלק יודעים לעשות כל מיני דברים, חלק טובים מאוד במקצוע שלהם, אבל התכונה הכי משותפת לכולם, למה לא? שבן אדם פשוט, וזה עוד אחת מהשטויות שאני שומע על אנשים עשירים, לא שמתי את זה ברשימה. אנשים עשירים לא יודעים לעשות שום דבר, הם פשוט לוקחים אנשים טובים מסביבה, והם עושים להם את כל העבודה. really? קודם כל לכם יודעים למצוא אנשים טובים, זה כבר יכולת מסוימת, נכון? ב' האנשים העשירים שאני מכיר כמובן נעזרים, אנשי מקצוע רבים, אבל הם כל הזמן לומדים בעצמם. כי אם אתה לא מבין במשהו, איך אתה יכול לנהל את זה? אני רואה כל כך הרבה פעמים, דווקא הקטע הזה של גוגל ופייסבוק, כל לקוח שני שלנו נופל בפח של מישהו שעושה לו פרסום בגוגל ופייסבוק, ופשוט עובד עליו בעיניים, והאדם 3 שנים משלם, ולא כולם שומעים עליו. עכשיו ישבתי לפני שבועיים עם מוסך, ועשינו את הבדיקה, והוא משלם, חבר'ה, הוא משלם 18,000 שקל כל שנה. בסדר, זה לא הכי הרבה שאפשר לשלם, יש כאלה שנים יותר. והוא מקום ראשון, אל תפס אותי במילה, כי אני לא זוכר בדיוק, אבל זה משהו כמו קניית רכב יד שנייה, שהוא מוכר רכבים יד שנייה, אבל קניית רכב יד שנייה מחפשים בערך 10 אנשים בחודש, ורכב יד שנייה מחפשים 20,000, אבל הוא לא מקום ראשון ברכב יד שנייה, הוא מקום ראשון ברכב קניית רכב, או רכב לבחירה, כל מיני. מספיק שאתה משחק טיפה עם המילים, אתה לא מוצא את השילוב הנכון, אז הוא משלם הרבה מאוד כסף, הוא מקום ראשון, אבל לא יוצא לו מזה שום דבר. זו דוגמה אחת קטנה, יש לי אלפים. אני יום אחד לכתוב את הספר של כל הדברים שעושים אנשים לא נכון, זה לא יהיה 284 עמודים, זה יהיה 2840 עמודים לפחות. אבל במקום זה בואו נעבור לדברים שבאמת כן